שלום לכם, מה שלומכם? ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם הסוקרים ולא עם המתווכים, אנחנו ממש בתוך העם, והפעם בירושלים שואלים שאלה פשוטה, גדעון סער עזב את הליכוד, הקים מפלגה חדשה, מה אתם חושבים על גדעון סער? בין 0 ל-10, תנו לנו ציון, ציון לגדעון סער, בעקבות האירועים האחרונים, מה אתה חושב עליו בכלל, בואו נראה מה העם חושב על גדעון סער. משאל עם, מתחילים? שלום דנה, מה שלומך? איזה כיף לראות. דנה, מה קורה? איזה כיף, דנה. איפה את בחיים? מה את עושה? מה את עובדת? אני עובדת בנק מזרחי, תפחות. או, אני אוהב את זה. אני מנהלת סניף, והיום אני בגיבוש עם כל העובדים המקסימים שלי. אני רוצה להיות חלק מהסניף שלך. יאללה, בשמחה. איפה אתה גר? אני גר ברעננה. זה קרוב, גבעת שמואל זה לא רחוק. נכון, נכון. חניה צמודה, יחס אישי. יש לכם יופי של משהו. דביר בנט. דביר שלנו, כן. כן, בקיצור. אני רוצה להגיד לך דבר אחד. יש איזה עניין עכשיו מגדעון סער שהוא עזב את הליכוד והקים מפלגה. אנחנו רוצים לו ציון. מה העם חושב על גדעון סער בין 0 ל-10? ציון. 10 הכי גבוה, 0 הכי נמוך. באופן אישי אני מעריצה אותו, אבל המעשה שיעשה הוא לא טוב. לא טוב. כי אני ביביסטית, אך ורק ביבי. אז כמה תהיה לגדעון סער בין 1 ל-10? תני לו איזה ציון. 4. כי את אומרת שאיש נחמד אבל עשה מעשה לא נכון. נכון. למה לא נכון? מלוכדים. לא מלוכד. להיות מלוכדים ולא לבזול מסביב, ובסך הכל שיש כוח ביחד, מצליחים. בפיזור לא מצליחים. יפה, אוקיי מאוד. אז הסברת יפה מאוד. 4 לגדעון סער, ואנחנו מאוד אוהבים אותך, ונבוא לבקר, ואין כמו הבנק שלך. אני מזרחית פחות, סניף גבעת שמואל. שלא יהיה פרסום אותנו, לא יקחו אותנו לזה. לא, בכיף. כל הכבוד, תודה רבה. איתמר, מה שלוח הצדיק? ברוך השם, מעולה, מה שלומך, עודד היקר שלנו. מה אתה עושה בירושלים, צדיק? אני באתי לבקר חבר טוב. מה רע לך? דניאל תבורי. דניאל תבורי, הצדיק. של שמשון האגדי. של שמשון האגדי. תגיד לי, מה קורה איתך? אתה עובד משהו? כן, אני קבלן שיפוצים, בפרנסתי. הכי טוב. ואתה גר בירושלים? לא. לא, אני הרצליאני. תשמע, צדיק, אנחנו עכשיו שומעים על גדעון סער שעזב את הליכוד והקים מפלגה וכולי. מה, תן לי ציון בין 1 ל-10 לגדעון סער. ציון. לדעתי הוא לא ראוי, אפילו לא בצחוק. כאילו זה בדיחה. אז 1, 0, מה? 3. אבל למה? מה הוא עשרה? מה הוא עשרה? אני לא מכיר אותו אפילו, את הדרך הפוליטית שלו. אבל למה עכשיו 3? למה? מה קרה? כשעשת את הליכוד? קודם כל, גם סוג של בגידה במקום שהוא נולד בו וצמח בו וזה. וגם כמו שההיסטוריה הפוליטית לימדה אותנו, מי שנטש את הליכוד נמחק מהמפה הפוליטית. זה לא רציני, זה לא טוב, זה לא נראה לך הדבר הזה שהוא עשה. לא, זה נראה לי קוריוז, זה לא משהו שיתפוס. אז רק 3. כן, ופרגנתי לו. ופרגנת לו בכיף! כן, לגמרי. טוב, תודה רבה לך, יקיר, כל הכבוד, שימח אותנו מאוד. תודה רבה לך. תודה רבה. איך קוראים לך? יקיר. יקיר, יקירי, היקיר, יקירי. מה אתה אומר, יקיר? אגב, אנחנו שכנים. איך? מה זה אומר? אתה רענן, אנחנו הרצליה. שכנים, שכנים. ראיתי, לפני איזה שנה הייתי בהופעה שלך ושל אשתך. אשתי, כן. בהרצליה, בהיכל בעיר. היה כיף. ומאוד אהבתי את הקטע שאתה אומר, איך חזרתי בתשובה, ואז היינו בדרך לחופה, ואז עם הרב שחיזר אתכם. כן, כל הכבוד, זה הסיפור. זה סגרנו מעגל, בגלל זה ראיתי, אמרת, אני חייב. כל הכבוד, יקיר, תקשיב. אנחנו מדברים על גדעון סער שעוזב את הליכוד והקים מפלגה. Okay. רוצים לשאול את העם, איזה ציון הוא נותן לו בין 1 ל-10? אני נותן לו בערך 6-7 הייתי נותן לו. 6 או 7? 6. ולמה 6? כי בגדול, בסופו של דבר, אנחנו מה שאנחנו רוצים, שיהיה לנו פה מדינה יהודית. ואין מה כרגע לעזוב, עזבת בית, עזבת מקום, ו... תכלס, זה לא באמת, כי אתה קשור לצד הימני, אתה קשור למערכת, אתה בצד הימני. אבל לא רוצה עם ביבי, לא רוצה את ביבי. לא רוצה ביבי, בסדר. אז יש דרך לעשות את זה פה, מי לא רוצה ביבי? הוא לא יאיר לפיד, הוא לא מהשמאל, מרץ או עבודה. הוא בעצמו, קראתי את הזה שלו, מה שהוא עשה, הוא כתב את כל הדברים שלו, מה שהוא רוצה וכל הדברים. זה ליכוד. אז אתה רואה, כל המצע שלו, אני רוצה שיהיה התנחלויות, אני רוצה שיהיה דברים. אז אם אתה רוצה התנחלות, עם מי תשב בסופו של דבר? כי אתה לא תוכל להיות בגוש עם מרץ אם אתה תהיה התנחלויות. אז בגלל זה רק מראה שזה כאילו לא קשור ודברים כאלה, כי בסופו של דבר אתה רק
אותו מצב. בקיצור, זה לא, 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 לא נראה לך הדבר הזה, לא טוב. לא, כי עוד פעם, אתה לא משהו בא ומחדש. כי למשל, אז גנץ היה, אז הוא בא וחידש. הוא אמר, אני רוצה להיות רק לא ביבי, ואני יותר למרכז שמאל. אז אמרנו, אוקיי, סבבה. ברגע שאתה רואה שהוא לא, אתה רואה שזה כבר... בקיצור, לא, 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 לא רגש אותך, מי יודע מה, ואתה לא בעד זה. לא, לגמרי. אז עוד שש פרגנת לו. אה? שש פרגנת לו. שש עוד, כן, כי עדיין הוא רוצה ימין. אז עדיין אני, בצד הימין. אז עדיין אני אפרגן לו, כן, אבל... אז שש לגדעון סער. טוב, יקירי. מודה לך מעומק הלב. שבהצלחה. תודה רבה, כל הכבוד, תודה רבה. דליה, תקשיבי, מה שלומך? בסדר שמור. טוב שבאתי לירושלים. בכיף. מה את עושה בחיים, דליה? אני סייעת בגן ילדים. והבת מה, היא בסדר? כן. אתם שמעתם שגדעון סער עזב את הליכוד והקים מפלגה. כן. אני רוצה שתתני ציון בין 1 ל-10 לגדעון סער. 8. תסבירי לה מדוע ותנמקי ותפרטי. האמת היא שאני מאוד מחבבת אותו, ומה שהוא אומר ומה שהוא דיבר היה ממש לעניין. אז את אומרת שעצמך שהוא עזב, את אפילו תצביעי בשבילו. כן. כי למה? כי אני מעדיפה שיהיה שינוי. והוא השינוי הנכון. כן. בדעות וב... בכל. בניקיון. בכל. כן. אז מה שקרה, אז עשינו 10, למה 8? נתתי 8. שיהיה מה לשאוף, שיהיה מה לתקן. כל הכבוד. דליה, אמרת את זה ברור, חד וחלק. אוקיי. אין לי מה להוסיף. ולא יסף, כמו שאומרים. אוקיי. כל הכבוד, דליה, תודה רבה. תודה. ועכשיו אנחנו, משה, עם שירן, הבת של דליה. נעים מאוד. אתם כל כך יפות, מסודרות. תודה. מה זה, מה זה, מה, למה? היה לנו חלקן, הבן הבכור שלי. הלוואי והמשפחה שלי גם את הלבושה ככה יפה, מתוקתק. תגידי לי, מה את עושה בחיים? אני כרגע מופתלת. אחרי לידה, חופשת לידה. זו מופתלת, אחרי לידה. מה עבדת לפני הלידה? עבדתי בחברת הייטק. וואו. מנהלת משרד. וואו. ובעקבות הקורונה פוטרתי. וואו. כן. טוב, עכשיו, אבל יצא לי תכף... אחלה, אני עם כן. הילדים. ועכשיו תכף יהיה חיסונים, הקורונה תפסיק, ואז תוכלי לחזור לעבודה. בעזרת השם, נלך להתחסן מהר מהר. אמן, אמן. תגידי לי דבר אחד, שמעת על גדעון סער שעזב את הליכוד, הקים מפלגה? שמעתי. מה את אומרת? תני לי ציון בין 1 ל-10 לגדעון סער. 4. למה 4? לא מתחברת אליו. למה? לא יודעת, לא אוהבת אותו, אנחנו רק ביבי. ואם יש לך דווקא בעד גדעון סער? כן, אני בעד ביבי. נגד אימא. אבל לא, גם אימא שלי בעד ביבי. לא, אימא אמרה שהוא יביא את גדעון סער, והיא תצביע לו גם אמרה, עכשיו אמרה. אנחנו רק ביבי. אני רק ביבי. רק ביבי? הוא עזב את ביבי ואת לא רוצה אותו. לא. 4, אין מה לעשות. טוב. אין מה לעשות. אין. והיא גם, אימא שלא תעבוד לגלל, אבל אימא, צריך לחבר את אימא, תגיד לך שמי, אנחנו הולכים לגדעון סער, אני מצביע לו, תצביע לו גם את, מה תגידי לה? רק ביבי. טוב, אין. דליה, אמרת את זה ברור. יפה מאוד, תודה רבה. תודה רבה. ואנחנו עם ירון, מה שלוחה ירוני? מה קורה, עודד? מה נשמע? מה אתה עושה בירושלים? באתי עם האישה קצת לשוק מחר. האישה, האישה. ולכותל. ומה אתה עושה בחיים? אני כרגע חייל, בצהל. ורק אני חייל. תקשיב, אתה מכיר את גדעון סער שעזבת ליכוד והקים מפלגה? שמעת גדעון סער? מכיר. תן לי ציון בין 1 ל-10 לגדעון סער. וואלה, אני לא מכיר האמת, אני לא הכי חזק בפוליטיקה, אני לא נכנס לזה. לא, מציון, מה אתה אומר? מכיר אותו, אוהב אותו? מה זה אוהב אותו? לא מכיר ב... ביבי, אתה מכיר? ביבי, אתה מכיר? ביבי, בטח מכיר. אוהב את ביבי? בטח, המפולם. הוא עזב את המפלגה של ביבי, הלך והקים מפלגה בלעדיו. כמה אני אתן לו? 3, 4, 5, כמה? כמה שאתה רוצה, מה אתה שואל אותה? מה אתה אכפת לי? תגיד מה שאתה רוצה, מה אתה שואל אותה? תן לו 5. אני תשמע, אני לא מכיר אותו, לא רוצה סתם לפגוע, אתה מבין? אבל זה שהוא עושה את ביבי, אתה לא שמח. מה זה לא שמח? חצי קלאץ', לא יודע, אני לא מכיר, לא נכנס לפוליטיקה. אבל אתה רוצה שאתה אוהב את ביבי. מת על ביבי. ואתה חושב שהוא עושה עבודה טובה. כן. והוא בליכוד היה. והוא עזב את הליכוד והקים מפלגה. מה זה אומר לך? לא יודע, רוצה לצאת לדרך משלו כנראה. כן, אבל זה לא בדיוק הולך ביחד עם ביבי. הוא אומר, מי שמצביע רוצה ביבי, שלא יצביע לי. תעזרי לי פה, נו, אני לא יודע, אני לא מבין פוליטיקה. טוב, אתה אומר 5. 5, תן לו 5. 5, כי אתה לא משתגע ולא רוצה גם להעליף. טוב, בסדר, אחי. אמרת 6. 6. מה, עוד תן לו 7? תקן אותי, לא, 6, מספיק. אמרת 5, אמרת 5. 6, עד לפה. אתה רוצה להחליף? טוב, תודה רבה. אמרת דברים יפה, היא אמרה, בגלל אתה אומר, טוב, יאללה, קדימה. תודה רבה לך, יקירי. ואנחנו עם אור.
אור, מה שלומך? בסדר, מה את עושה בירושלים? מטיילת. ואת בצבא? אני בצבא, בשוטרת, במשטרה. אימא, לא. משטרה צבאית. מי שבלי קומטה, את עוצרת אותו ואת עושה לו... משטרה כחולה. משטרה כחולה. שמעת על גדעון סער מהליכוד, שעזב את הליכוד והקים מפלגה חדשה? יצא לי לשמוע, כן. איזה ציון... אבל את האמת, אני לא כל כך... כן, לא, הבנתי את זה, אבל איזה ציון תתנותנת לו בין 1 ל-10 על המעשה שלו ועליו? אני לא כל כך פגיעה, אני לא יודעת את המסביב, אז אני לא יכולה לענות לך על זה. אבל את בעדו עצמך, את תצביעי לו, אז זה נראה לך מעשה נכון שהוא עשה? אני בעד הליכוד. אז הוא היה בליכוד, הוא לא בליכוד. עזב את הליכוד, הקים מפלגה, כאילו לא עם הליכוד. אז זה לא טוב, אז זה לא, את רצית ליכוד. נכון, אז אני לא כל כך בעד המעשה, אבל... אז תני ציון, סתם, אז זה אומר מה? ציון, ארבע. כי את לא בעד המעשה שהוא עשה. נכון. הבנתי, ברור וקל. חבר יש? הגיע הזמן להקים משפחה, הגיע הזמן להקים משפחה. טוב, תודה רבה לך מאוד. תודה רבה. אנחנו רוצים לפרסמות, נחזור אחר כך, חג שמח, נחזור אחר כך מהר עם עוד שאלות, עם עוד ציונים, בסוף ניתן שקלול מדויק מה העם בירושלים חושב על גדעון סער ואיזה ציונים נותנים לו בין 1 ל-10, פרסמות ואל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, אנחנו כמובן, משאל עם, ערוץ 20, שואלים את העם רק ישירות, רוצים לשמוע את הדופק של העם. והפעם על גדעון סער, כי מפלגה עזבת הליכוד, איזה ציון העם נותן לו כאן בירושלים, בין 1 ל-10? שלום, מה שלומך, יקירי, איך קוראים לך? שבתאי. שבתאי! שבתאי הצדיק, בואו תקשיב רגע. אנחנו רוצים לשאול אותך, שבת של גדעון סער עזבת הליכוד והקים מפלגה. מה הציון שאתה נותן לגדעון סער בין 1 ל-10? ציון לגדעון סער. 3-4. למה? קודם כל הוא אמר שהוא יישאר. לא נשאר. לא נשאר. וכל הקטע המשפטי, לדעתי, הוא הולך עכשיו יותר מדי יד ביד איתם מהפחד. אז הוא לא מתנהג, הוא לא מתנהג באמיתי. זאת דעתי. בקיצור, הוא לא מתלהב מהסיפור הזה, שהוא... כל המפלגה החדשה הזאת. מתלהב ממך יותר. איי, תודה רבה. אני לא צאת בפוליטיקה. כל הכבוד, 3-3, 3-4, 3.5. שלום, מה שלומך? ברוך השם. מה שמך? רבית. דוד, בואי. רבית. רבית, בואי לפה רבית. שלום רבי. מה את אומרת על גדעון סער שעזב את הליכוד, הקים מפלגה? איזה ציון תתני לו בין 1 ל-10? אני ביביסטית, אז אני לא יודעת מה להגיד על גדעון. אפס, אחד. לא יודעת, אני לא שופטת את אנשים, אני לא קובעת. ציון, לא עכשיו. לא יודעת, הוא עשה טעות לדעתי, זה הכל. מה הציון? 2. כי עשה טעות. קיבל 2 נקודות ממני. לא צריך לעזוב. לא צריך לעזוב לדעתך. לא. אני חושבת שבכל הפוליטיקה, פעם אמרתי, ביבי נגיד, אמרו אנשים לא מספיק טוב, אחרי מה שאני רואה עם כל הפוליטיקאים, אז הוא הכי איכותי שיש. אין מחליף, אין תחליף. כיום לא. יפה, מה שאתה... אני אבריד 120. 2 לגדעון סער. 2 לגדעון סער. ו-10 פלוס לביבי. יאללה, רשמנו, כל הכבוד. בטח תמונה, בואי מהר, אבל זה... הנה, יופי. איזה יופי. תודה רבה. אוקיי, בוא נמשיך, הנה. מה שלומך? רגע, שנייה, איך קוראים לך? קוראים לך? שמר. אילה. אילה, מה את אומרת על גדעון סער שעזב את הליכוד והקים מפלגה? איזה ציון תיתנו לו בין 1 ל-10? אני לא. לא? מה, בואי, תגיד, איך קוראים לך? גלית. גלית, איזה ציון תיתנו לגדעון סער בין 1 ל-10? גלית. 8. למה 8? כי הוא בן אדם רציני, הוא בן אדם עם ניסיון פרלמנטרי מאוד מאוד גדול, רב שנים. הוא בן אדם עם שר חינוך מצוין. הוא בן אדם שיש לו אג'נדה מאחוריו. אז שמונה לגדעון סער, כי מגיע לו. מגיע לו. כל הכבוד. מה אומרת חברה שלך? אל תלכי, איי. כמעט, תודה רבה לך. בבקשה. כל הכבוד. מדהים. שלום, מה שלומך? איך את מרגישה? תודה, בסדר. איך קוראים לך? יקירה. יקירה, יקירתי. גדעון סער עזב את הליכוד, הקים מפלגה. תני ציון בין 1 ל-10 שמגיע לו. 10. מדוע? כי אני חושבת שהוא ראוי לתפקיד הזה, כן? ראוי, הוא טוב, אה? כאילו, זה האיש הבא. זה האיש הבא. כל הכבוד. יפה מאוד. תודה רבה, יקירה, יקירה, זה שם נהדר. מה שלומך? יקיר, 10. מה שלומך, שמך? אברהם אהרון. אברהם אהרון. אברהם, שמעת שגדעון סער עזב את הליכוד והקים מפלגה. תן לי ציון בין 1 ל-10 שאתה נותן לגדעון סער. הציון בין 1 ל-10, מינוס 100. למה? כי הוא בגד בליכוד, עזב את המפלגה, בגידה חמורה, ולא מגיע לו כלום. אפס.
מינוס 100, מינוס. עד כדי כך. עד כדי כך. זאת אומרת, לך זה מהלך לא נכון. מהלך לא נכון. מהלך גרוע מאוד, שלא ייתן לו כלום, וביבי היה, וביבי גם ינצח. בזבוז זמן. בזבוז זמן ענק. טוב, תודה רבה לך, יקירי. עוד שאלות? לא, זו השאלה היחידה שיש לי לשאול אותך. השם יברך אותך, אני רואה אתך בטלוויזיה. אמן. אתה ואשתך, תרבו מצוות בישראל. אמן ואמן. אשריך, אשריך. תודה רבה. חודש טוב. תודה רבה, חודש טוב. שי, יא, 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 איזה דברים יפים, דברים, כל הכבוד. עכשיו, מה שלומך? מוריס. מוריס? מוריס, שמעת על גדעון סער שעזב את הליכוד והקים מפלגה? מוריס? כן, שמעתי. עכשיו, הוא, יש לו ציון בין 1 ל-10, לתת לו כל אחד עובר, נותן לו ציון בין 1 ל-10. איזה ציון תיתן לו? 3. למה 3? דעתי, שאלת, אני נותן לו... לא, למה? אבל תן לי את הפירוט, אתה מה... הוא לא מספיק, בוא נאמר, עם בסיס עמוק כפוליטיקאי שעשה והוכר את עצמו. הוא לא יכול להחליף את ביבי? לא. לא, למה? לא כעת. לא כעת? לא. בזבוז זמן. לא בשל, כן. מבזבז את זמנו ואת הדעה של הקהל, ועוד פעם נביא עוד בחירות בגללו. פיצול ועוד פיצול ועוד פיצול. צריך להחליט, 2-3 מפלגות גדולות וזהו. קיצור, בזבוז זמן, אתה אומר 3 וזה לא מתאים. מוריס, תודה רבה לך. אקסטרא אודינר. כל הכבוד. סליחה, גברתי, איך קוראים לך? אופרה. אופרה? רק לא לצלם. למה? למה? אסור לצלם אותך, אופרה? שאלה, אופרה, על גדעון סער, אני יכול? לא. לא? איי, איי, אופרה, לא רוצה... איי, איי, סליחה, מה שלומך? איך קוראים לך? נועה. בת כמה את? 19. 19 זה טוב, את מצביעה בבחירות. כן. את שמעת על גדעון סער שאוסף את הליכוד והקים מפלגה? כן. תני לו ציון בין 1 ל-10 על המעשה הזה או בכלל. אין לי ציון. מה דעתך, עצמך? עשה דבר טוב? עשה דבר רע? לא דבר טוב, לא. לא דבר טוב? למה? כי אין על ביבי. זה לא טוב, אז יש לך ציון נמוך. כן. אז מה, 1, 2, 3? 2. 2, כי הוא עזב את ביבי ובגד ולא עשה טוב. בדיוק. אומרים שהוא טוב, שהוא יכול להיות ראש השנה הבא. אבל אין כמו ביבי. אין. זה בזבוז זמן. ביותר. אז רק 2. ברור. מה אומרת החברה שלך? רוצה לדבר רגע? בואי, בואי, בואי. בואי, איך קוראים לך? היי, רעות. בואי, בואי, נו. היה לא טובה? לא. טוב, אז תשאלי אותה, היא תסביר לך. תעזור לך. היידה, מה שלומכם? מה, בוא זה את... מזל טוב! היום יום הולדת, היום יום הולדת. איך קוראים לך? אדר. אדר, בת כמה את יולדת היום? 24. וואי, את נראית הרבה הרבה יותר צעירה. אדר, הרבה יותר צעירה. מה זה סביבה? 17 לא הייתי נותן לך. אדר, תגידי לי רגע, שמעת על גדעון סער שעזב את הליכוד והקים מפלגה? אני לא רוצה לדבר על זה, הנה בטח. שמעת על זה? לא שמעת? טוב, לא חשוב, אין דבר. העיקר שיש לך עם הולדת, מה זה חשוב גדעון סער? אני מצביע לאדר, זה הכל. תודה רבה. סלח לי, אדוני, איך קוראים לך? ביז'ו. ביז'ו? כן. אני מכיר אותך. איפה? לא יודע, אתה מוכר לי, מה אתה עושה בחיים? מה אני עושה? נהנה בחיים. כל הכבוד, אתה שמעת על גדעון סער שעזב את הליכוד והקים מפלגה? כן. תן לי ציון בין 1 ל-10 לגדעון סער. אני לא מביא ציונים, אני בלי פוליטיקה. לא, אבל מה, בכל זאת אתה... ירושלים, ירושלים זה עיר של חיבורים, של איחוד. אתה שמח שעזב את הליכוד והקים מפלגה? אני בלי פוליטיקה. נראה לך מעשה טוב, נראה לך מעשה טוב? בירושלים נאמר, ירושלים עושה כל ישראל חברים. אנחנו בלי פוליטיקה. לא, כולנו חברים. לא אמרתי לו חברים. עיר של אחדות. מדבר על המפלגה, על גדעון. מה זה קשור לאחדות? עיר של אחדות. מה זה קשור לאחדות? זה שהוא עזב את הליכוד והוא פירק את האחדות, אתה כועס עליו? אני בלי פוליטיקה. וואי, וואי, קשוח. כל הכבוד, חודש טוב, תבט טוב לכולם. שלום, מה שלומכם, חבריי? מה שלומך? מה שמך? מירב. מירב, גדעון סער עזב את הליכוד, מירב, גדעון סער עזב את הליכוד והקים מפלגת חדשה, מפלגה חדשה. תני לי ציון בין 1 ל-10 לגדעון סער. 3. למה? למה הוא עזב את הליכוד? הוא רוצה להקים מפלגה, הוא רוצה להחליף את ביבי. הוא עושה בלגן. לא טוב? עוד בלגן. לא מתאים, אה? לא מספיק היה לנו בלגן. לא ילך? לא. לא יצליח? לא. למה? זו דעתי, לא אצליח. לא, למה דעתך כזו? זה עוד יותר פיצול, עוד פיצול ועוד פיצול, וכמה פיצולים יהיו לנו. והוא לא יכול להביא איזה מספר טוב להיות שם במקום לא? לא. אז מה, יהיה פעם ביבי? כל הליכודניקים המושבעים לא יצביעו בו. והשמאל גם לא? השמאל גם לא, אז מה נשאר? יהיה כמה כאלה שמתנדנדים. אבל זה לא, את לא שמחה מזה. לא. טוב, אמרת זה מאוד יפה, מאוד ברור. כל הכבוד לך. איזה בעלך שמה? כן. יאללה, איזה גאה. דרך אגב, אני מתה על הטיקטוקים שלך ושל אשתך. תודה רבה, תודה רבה. בעל יכול לדבר כאן? אני יכול לדבר איתו? הוא ביישן. הוא עסוק, עסוק. הוא ביישן, טוב, בסדר, אין דבר. תודה רבה על הטיקטוק, תודה רבה. כל הכבוד. שלום, מה קורה חברים? מה העניינים? איך קוראים לך?
אלינה. אלינה, תקשיבי, אנחנו שלקת על אלינה, תסתכלי רגע, אלינה, זה משה. אלינה, גדעון סער עזב את הליכוד, הקים מפלגה. תני לי ציון בין 1 ל-10 לגדעון סער. הוא יביא. בבקשה. 10? כן. איך קוראים לך? סרגי. איך? סרגי. סרגי, למה 10? כי אני בעד גדעון סער. מה? אני בעד גדעון סער. למה? גבר. יצא בזמן מהליכוד. ועשה דברים טובים. יעשה, יעשה, בעזרת השם. אתה חבר שלה? אני בעלה. אז זה גם מה שהיא חושבת, כי אתה אומר למה לחשוב. לגמרי. אתם 10 על גדעון סער. כן. לא, היא לא מסכימה. מה את אומרת? לגבי זה אני מסכימה, לגבי זה שהוא אומר שאני חושבת מה שהוא חושב, לא. במקרה הזה היא מסכימה איתך, רק במקרה הזה. נכון. טוב, אז גדעון סער 10, כעשה אתה וואחלה, הוא יחליף, הוא הדבר הבא. לגמרי. כל הכבוד. מה אתם אוכלים? אני יודע. קשר, קשר? מקווה מאוד שכן. טוב, כל הכבוד. זה מה שחשוב. כל הכבוד לך, תודה רבה. תודה. דיברת חמוד. תודה רבה. כל הכבוד. מה שלומך? איך את קוראים לך? ענת. ענת, מה את עושה בחיים? כרגע בחלט. כל הכבוד, חלט זה טוב. ענת, ענת, תקשיבי ענת. אנחנו עכשיו מדברים לגדעון סער, הוא עזב את הליכוד, הקים מפלגה. צריכים ציון שתתני לו בין 1 ל-10 על המעשה שלו. לגדעון סער. לגדעון סער, 8. למה? כי הוא אכפת לו מהמדינה, ו... הוא תרם הרבה, אבל יש עוד שיפור, תמיד יש מה להשתפר. בגדול חיובי. חיובי בהחלט. 8. בהחלט. הוא הדבר הבא. חיוב גבוה, בהחלט. כל הכבוד. גם המשפחה חושבת ככה? נראה לי שכן. אין, ענת, אמרת חד משמעי, זה אין מה לדווח. מה אתה אומר צדיק? איך קוראים לך? כן, עודד, אנחנו כל כך אוהבים אותך. תודה, תודה. על מה אני אומר, על מה? על מה, על מה, על גיד, תקשיב רגע. על גדעון. על גדעון סער שקים, איך קוראים לך? גדעון סער אין לו שום סיכוי. איך קוראים לך? קובי. קובי? אתה אומר שגדעון סער לא הקים מפלגה. אין לו שום סיכוי. תן לי ציון, ציון בין 1 ל-10 לגדעון סער. ציון. 1. למה? למה? כי אין לו שום השפעה. אבל הנה, קיבל מהסקר לא רע. בסקר. סקר, אתה יודע, זה סתמי. בסוף ביבי מספר 1. אז זה יבוד, אה? מה את אומרת? בואי, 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 בואי. שאל אותו על נשים, יש לו דעה. על נשים? לא. מה שלומך? בואי רגע, איך קוראים לך? אורית. אורית, שמעת על גדעון סער? שמעתי. עזב את הליכוד כמפלגה. מה את אומרת? תני לו ציון בין 1 ל-10 לגדעון סער? 8. הופה, הוא אמר 1. למה 8? כי גדעון סער, יש לו אג'נדה, והוא בא מתוך... יש לו. אתה רוצה שנתחיל עכשיו עם... יש לו. אני רוצה שתגידי לי. יש לו מה להגיד. לא, אני רוצה שתגידי לי באמת. אני נכנסת עכשיו לפוליטיקה. מבחינתי, כל אדם שעכשיו יבוא ומאה למטה... סער לדעתי הוא סתם קיקיון. זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. אני חושבת שכל אדם, שכל אדם שכרגע מתחיל מלמטה ומכיר את המערכת יותר טוב ממה שיש כרגע, זהו, זה... היא אומרת 8. אני אומר שאין לו שום סיכוי. אז הוא אמר 1. יגידו. אומר 1, אומרת 8. בסדר, אבל זה גם כל קשור לראייה אופטימית של כל אדם. זה די, זה די. נכון, בסדר. אבל אני רוצה בלי שום קשר לאחל לך בהצלחה כי אתה קסם של אדם. תודה רבה, אהבתי אתכם מאוד. נגעתם בי. אשתך, אני מאחל לך רק טוב. אמן ואמן, תודה רבה. תודה רבה. שבוע טוב וכל הכבוד. לא, לא, תודה, אנחנו... אותו, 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 אותו. תודה רבה. בכיף, אנחנו פה בינתיים. שאלה קטנה, אני יכול לשאול אתכם? קטנה, איך קוראים לך? עידן. שמעת על גדעון סער? שמעתי, למה? ציון בין 1 ל-10, צריך לתת לו, אתה יכול לתת לו ציון בין 1 ל-10? וואלה, לא... לא מכיר, מכיר על גדעון סער? טוב, לא חושב, תמשיכו לעבור, למה אתם עוצרים? סליחה, תמשיכו לעבור, תמשיכו לעבור, למה אתם מפריעים לי באמצע הזה? סיכום, חבר'ה, תקשיבו, אנשים יודעים, לא יודעים. אנחנו נשקלל את כל התוצאות ונגיד לכם מה הציון הסופי המשוקלל לגדעון סער על זה שהוא עזב את הליכוד והקים מפלגה ואם יש לו סיכוי. ציון בין 1 ל-10 מיד אחרי המעברון, אל תלכו לשום מקום, משלם. שלום לכם, אנחנו כאן עם התוצאות הסופיות והמשוקללות. שאלנו את העוברים ושבים כאן בירושלים במחנה יהודה, מה דעתם על גדעון סער? ציון בין 1 ל-10. עזב את הליכוד, הקים מפלגה, הסקרים מנבאים לו דברים יפים, אך מה העם כאן בירושלים חושב? איזה ציון נותנים לאישיות, לפוליטיקאי, גדעון סער, בין 1 ל-10. ויש תוצאות סופיות, יש ציון משוקלל לגדעון סער. גדעון סער, כאן בירושלים, בשוק מחנה יהודה, מקבל בין 1 ל-10 את הציון, שימו לב, 5. ציון די נמוך ולא עובר, רק 5 מתוך 10, אמצע, לא עובר, אבל זה בינתיים, זה הציון שירושלים נותנים לגדעון סער, זה הציון הסופי והמשוקלל שהשגנו כאן בירושלים, רק 5.
בין 1 ל-10, זה הציון שהוא מקבל. זה הפעם, זה גדעון סער וכל ההתחלה שלו, אולי דברים ישתנו. אנחנו מחר נהיה עם משאל עם, שאלות חדשות, מקומות חדשים, יהיו איתנו תמיד, 17:30 בערב, ערוץ 20 משאל עם, להתראות.